אני רק צריך שתביאי לי מכשיר קטן מדוד שלך. משהו קטן. הוא לא ירגיש שזה נעלם. אולי לטיפל יש משהו כזה בילקוט החנונים שלו. זה מוזר. זה? כן, זה. רק תביאי אותו ואני אעשה מה שהבטחתי. אלא אם כן את מוכנה לעזוב את גרביטי פויס. הכל טיפ-טיפה של אופס! רגע! מה קורה כאן? מה הדבר הזה? הגענו מאוחר מדי. זה כבר סוף העולם.